שלום, אני רשום רשימה. כן, מה השם שלך? אודי שפגאט. אודי שפגאט? תן לי לבדוק. אודי שפגאט אמרת? כן, באלף. לא באלף. השם שלך לא מופיע. זה 70 שקלים כל טיס. סליחה, רשום. אני אומר לך ששם... תקרא עוד שאלה, דבר. אתה מעכב את התור. איפה התור? כן, אתה לא יכול לרשום את זה. סליחה, תקשיב לי רגע. כן. קרגע, לא אורן בן מול, תקשב. תראה, זה לא תפקיד שלי, יש לי פה, אני טיפה, יש לי אותו. תכניס אותי, רשום פלוס 1, באדי פלוס 2. אתה לא מופיע. ברשימה זה עולה 70 שקלים כרטיס. אתה רוצה לשלם או לעכב, מה? אתה מעכב לי את התור. אז תעשה את הטלפונים שלך בשלך. שמעת. כן, סליחה, גברתי, כן. סליחה, מה אתה לומד? כן, לא, אתה מעכב לי את התור. אני מבקש לך... אתה מעכב לך את התור. אני מבקש לך... אני לא רוצה לקרוא למשטרה, אני אעשה את זה, אם אני אצטרך אני אעשה את זה. חיפש בסין, בסין לא חיפשת, אולי אם יש לי עוד כתיב, יש לי את זה בסנך, אתם בשין, תבדוק. ספגאט אודי, הנה. לא, השם שלך לא מופיע. אז חפש אודי אניס. אוקיי. אתה אודי אניס? כן. אז מה זה כל הפרסה הזאת, אודי שפגאט? אודי אניס, בבקשה. תודה, תודה. אתה פלוס 3, בבקשה, אני מצטער גם על עובדת הנפש. זה נמחיס פה עליך, בואי, בואי. בסדר, עליי. כן, אדוני, זה תמונות מחיי קופה. הקופה זה, עכשיו אנחנו עובדים על פיילוט לפיצ'ר. שיקראו לו הקופאים. סליחה, אחרי בתוכנית הזאת, אנחנו מקימים פה תור. יש לי פה תור, פה בבקשה. מפריעים. תור של הזוז.